מה הולך חברים וחברות, אני בוזוקי, והיום אנחנו הולכים לעשות משחק רנק עם ג'יגליפאף וויגליטאף, אחד הפוקימונים אוהבים עליי, ופוקימון פשוט אדיר בפוקימון יונייט, ובואו נקווה לנצח את המשחק הזה, בואו נראה מה יהיה. הרגשתי שהרבה מאוד זמן לא העליתי סרטון שהוא סתם גיימפליי בכיף שלי, לא כל דבר צריך להיות איזה מדריך או איזה משהו עם פואנטה, אז אמרתי שאני אעשה משחק רנק מיונייט, ואמרתי, אתם יודעים מה, אני פשוט הולך לצלם אותו, אז את האמת שלא, לא תכננתי לשחק עם ויגליטאף עכשיו, רציתי לקחת את צ'אריזארד כי הוא המיין שלי, אבל אמרתי, טוב, אני רואה שאף אחד לא באמת הולך לקחת, אתם יודעים, סופורט, אז מישהו צריך לעשות את זה. למה יש שהם לקחו לי את זה? שנים של עבודה. כמובן שזה שיש לי תילוקר זה רק מקשה, כי הם נלחמים כמו מפגרים והם לא באמת חושבים על מה הם עושים. אני צריך לקנות את לוקריו. אוקיי, התפתחנו לוויגליטאף. יש לנו את הפיג'מה שלנו. אנחנו מוכנים לקרב. אוקיי, אחרי קומביז צריכים להגיע. כן, אני לא אתן לה להתקרב. מקווה שאני אצליח לעשות את אוקיי, נייס, עשינו אותם. ואני ארדים אותה, חבל מאוד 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 שלוקריו פשוט לא בא איתי. הצלחתי לקחת את זה. אני אעשה פלאש החוצה. הוא לא צריך עזרה בלברוח, אז אני לא צריך להשתמש בסינק שלי. נייס, בואו ננסה לעשות להם קצת בולי ולקחת את שלהם. אני אקח דייזלינגלים, זה מעולה. אני אעשה להרדים את בלבזור, הוא נורא נורא חלש. והצלחנו להכניס 23 נקודות, אני אנסה להרדים את סילביון. אנחנו ממש ממש עושים להם בולי כאן. סבבה, הרדמתי אותו בשביל שלוקריו יוכל לברוח כמו שצריך. אני מקווה לשרוד בעצמי. אוקיי, הצלחתי. ועכשיו החלק היותר חשוב זה לא לתת לבלבזור אקספיריאנס. לעשות כמה שיותר בולי על בלבזור. אני אעשה להרדים את סילביון. נייס. עשיתי פלאש החוצה, אני לא רוצה להסתכם בזה שהתערור אותי. אוקיי, הייתי בטוח שהוא יתקרב אלינו. אז יש לנו דרדנאו. נגיד לכולם להתקרב, לוקריו ייקח את ה-HP, אני מניח, יש עוד אחד. אוקיי, נייס, הוא פשוט דרס אותו. בלבזור התפתח בשעה טובה ומוצלחת. עדיין לבל נמוך. או, וואו, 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 וואו. אוקיי, נייס, יש לנו אולטימט. לדרדנאו הראשון, שזה מעולה. איכשהו יתקרב, אני פשוט תדפוק לו סליפ. ואז הקבוצה שלי תחסל אותו. Very nice. אני אתן לכולם שילד, אני לא יודע אם זה היה הכרחי, אבל אמרתי שאני פשוט אעשה את זה. אינסטינקט, אני מניח. אה, זה ישתלם, אוקיי, נייס. אוקיי. נכניס את הנקודות. נרדים את האיביזור. וננסה לברוח מכאן. בתקווה שנצליח. אם נתפצל זה יהיה עדיף. לוקריו דפק אולטימט. ואני מניח שפשוט הצלחנו לחסל אותם. אוקיי, זה הכל. בוא נלך מפה. אני לא מאמין שהוא רוצה להישאר. אוקיי, אני בתור סופורט פשוט צריך לעזור לו. אם הייתי הולך, יכול להיות שהוא היה מת, ואז זה היה הפליי לא טוב שלי, אפילו אם אני לא רציתי להילחם, בסדר? אם אתם סופורט טוב, תלמדו ללכת אחרי ההחלטות של הקריז, כי לפעמים זה משתלם.
תראו את הפיג'מה הזאת. זה הסקין הכי טוב במשחק, אגב. לא דיברנו על זה בהתחלה. אני רוצה ללכת לעזור להם למעלה. אני רואה שהם לא כל כך צריכים את העזרה שלי, אבל אתם יודעים. ניסיתי להיות סופורט. שבין אזור למעלה, אני רואה שאין לו הרבה נקודות. 27, לא סוף העולם. ואתה לא מפנה, מכניס 40, very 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 nice. ננסה להרדים אותו. בואו טוב, הוא עיף אותי אחורה, אני אנסה להכניס את ה-13 נקודות האלה. נייס, הצלחתי. התחמקתי מהאולטימט של מאצ'אמפ, שזה מזל. אני חייב לשים על עצמי את זה כדי לברוח. אני אנסה להרדים את כולם, וכל החבר'ה שלי כבר כאן, אז בסדר. נייס, סטלון פלם פשוט העיף אותם ממני. קרצל פשוט עומד במקום. כן, אני אנסה להציל אותו, כנראה שאני אמות, אבל העיקר שהוא שרד. אז מה שנקרא, מתתי כמו סופורט טוב. הצלחתי להציל את סטלון פלם. והם הצליחו לעשות את דרדנוט, שזה לא טוב לנו. אני מת, אוקיי. טוב, הם כיסחו אותנו. אני מניח שאנחנו נצטרך ללכת לעשות את רוטום, שיהיה להם קצת פרשר עליהם. רציתי להתחמק מהאולטימייט של וינזור, אז עשיתי פלאש החוצה. אני מקווה שקרצה יצליח להעיף אותו ממני. אוקיי, נייס. אוקיי. אני הולך לעזור להם עם זה, עוד שנייה יש לי אולטימייט, אז אמור להיות בסדר. אני לא רוצה לדוף חרב לבד. כן, אנחנו צריכים לעשות את רוטום. כן, ביי ביי. לפי האזור שלנו אין אולטימייט, אני יכול לראות את זה לפי ה... נקודה למעלה, לפי, אתם רואים את הפרצופים שלהם למעלה ליד השעון, אז שם אנחנו יכולים לראות בעצם יש לפוקימון שלנו אולטימייט או לא, אז אני יכול לדעת שלקרצל יש ולא אין. כן, אני צריך להפסיק לרצוח אותם עם ה... הדייזלינג ליב סופר חזק, אבל כרגע מה שחשוב זה לעשות את זאבדוס. קרצל אני רואה מנסה להכניס בטופ למעלה לבד. יש להם שתי מתים, אולי איזה זמן טוב להתחיל את זאבדוס. כן, הם מנסים להגן למעלה מקרצל, אז אולי איזה זמן מעולה להוריד את זאבדוס. אני אתן לכולם שילד. אין לי טעותי. והצלחנו, אוקיי, נייס. עכשיו אני לגמרי הולך להתעלם מהם. ננסה להכניס את הנקודות שלנו כמה שיותר מהר. והצלחנו, נייס. אני חושב שהניצחון כבר בידיים שלנו. ננסה לברוח להם. אני לא חושב שאני יכול לברוח לסינדרס. יש לי אולטימט. אוקיי, הצלחתי לברוח כאן. אני לא רואה שהוא עדיין רודף אחריי. אוקיי, זהו, הפסיק. כן, זה לא היה חכם מצדך, לוקריו. אני צריך בייקאפ! אוי ואבוי.
שלושתם הכניסו, אוי ואבוי ואבוי ואבוי. אני חושב שעדיין ניצחנו, אבל זה מאוד מאוד מסוכן מה שקרה פה הרגע. וויניזור הולך להכניס עוד עד 40. אלא אם כן, אלא אם כן, קרצל לא ייתן לו. קרצל לא נתן לו, נייס. אני חושב שניצחנו. איזה צמוד, let's go. איזה קרב צמוד. Oh my god. קרסל קיבל MVP, אנחנו עם 145 נקודות, 7 אסיסטים, 4 קילים עם וויגליטאפ. מאוד מאוד מכובד, אני חושב שהובלנו עליהם בסוף. כן, הובלנו עליהם בסוף עם הזאבדוס, ואז תראו באיזה טירוף הם התחילו להכניס לנו את הנקודות האלה. כאילו קרה כמו מטומטם שהוא רץ אליהם ונתן להם להרוג אותו, ואז נשארתי לבד מול 3 על ה... אז הם הרגו אותי והכניסו את כל הנקודות האלה. עוד גול אחד, אם וינזור היה מכניס את ה-22 האלה בסוף, הם היו מנצחים. אז שימו לב למה שאני אומר, שכל נקודה משנה, וגם אם עשינו את זאבדוס והכנסנו 400 נקודות עם הזאבדוס, לא צריך להיות קוקים או אידיוטים ולתת להם את הניצחון הזה. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ולמדתם דבר או שניים. אנחנו ממשיכים לעלות לאקספרט. אוה, קיבלנו בונוס. אנחנו ממשיכים לנסות לעלות לאקספרט, למאסטר, סליחה, כמו בסיזן הקודם. וזהו, מקווה שתהנתם. עד הפעם הבאה.